צפת, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש ויקר, ברשות משפחת אילוז היקרה, ברשות האימא, ברשות האבא שי, שהוא באמת כשמו שי, אני רוצה להקדיש ברשותכם את השיעור כולו, לעילוי נשמתם של כל חיילי צבא ההגנה לישראל הקדושים והטהורים, וכך גם בנשימה אחת להבדיל לחזרתם של כל השבויים שיחזרו הביתה במהרה בריאים בנפשם וגופם, וכך גם חיילינו הקדושים יחזרו לביתם להוריהם בשמחה במהרה. מי ייתן עוד הלילה, אמן ואמן. כל השיעור הזה מוקדש ל סמל ראשון, אורי יצחק אילוז, השם ינקום דמו, שהיום זה השנה 12 חודשים להירצחו. ואני רוצה להגיד לכם משהו, אני דווקא רוצה לפתוח במשהו שלא מהכתוב שכתבתי. אני רק אולי אפשר להגיד מוצאי שבת, יום ראשון האחרון, קצת חזרתי לעצמי. הייתי במשך כמעט שבוע ימים מרותק למיטה. הרגשתי לא טוב בכלל, מי שדיבר איתי התקשר אליי. חביב שמע אותי, הייתי שבור. לא כאב לי שום דבר בגוף, אבל הייתי בכאבים עצומים בנפש. לצערי אני אומר, סלש גם לשמחתי שאני זוכה, אבל עם צער גדול, לנחם כל יום אבלים, ושאני מדבר על אבלים זה לא אבלים רגילים. זה לנחם הורים שקוברים ילדים, ואני מאוד רגיש לזה. ואחד המקרים הקשים שהיו לי זה הרצח החייל האחרון לפני שבוע וחצי, שבועיים, שהותר לפרסום שמו, והייתי בשבעה, ראיתי את האבא, את ההורים מפורקים, האבא בכה לי על הכתף, אתה יודע שאתה לא יכול לנחם אותו, הגמרא אומרת, אי אפשר לנחם הורים שקברו ילדים. אתה יכול לתת להם דרשה יפה, אתה יכול לחזק, אתה יכול טיפה לשמח. לנחם, אל תנסה. מרן החתם סופר הקדוש אומר, כל רבנן ומרנן היו אצל אותו אבא, שלא יתנחם בבואם בקבורת בנו. ואז הגעתי אני, ולא ניחמתי. גם אני עם כל הגדולה שלי, אומר החתם סופר, באתי לאבא שקבר בן. והוא בעצמו אמר לי, תודה שבאת, תודה שניסית, לנחם אותי לא הצלחת. אי אפשר לנחם מורים כאלה. ואני שמגיע לעוד סוכה, ועוד סוכת אבלים, ועוד שיעור, מי שעוקב אחרי הפלקטים שלי בערוצים שלי, כל הפלקטים האחרונים, עם תמונה של חייל בצד, עם תמונה של חייל קורא קריאת שמע או עם תפילין, עם חייל שעוד אחד שנפל ולא יחזור להורים. ואני לקחתי את זה מאוד קשה, במיוחד במקרה האחרון שהייתי בו. הייתי ממש מרותק, לא יכול לקום מהמיטה. הייתי יוצא לשיעורים וחוזר, יוצא לשיעורים וחוזר. האמת, השיעורים ניחמו אותי. התורה עשתה לי שמחה בלב. ככה כתוב לנו, ליהודים הייתה אורה ושמחה וססון ועיקר. אומרים רבותינו, אל תקרי אורה אלא תורה. שהתורה מכניסה ססון ושמחה לאדם. הדבר היחיד שיכול להחזיק בן אדם שפוי זה להיות שמח. והשמחה הגדולה ביותר מגיעה מתוך התורה שהיא אור. אני רוצה להגיד לכם משהו. כולם מכירים את הדעות שלי למי שעוקב אחריי. כולם מכירים את הדעות שלי לגבי חיילים. אצלי כל חייל הוא קודש קודשים. אצלי כל חייל שאנחנו רואים ופוגשים, אצלי אם הייתי יכול לצוות אנשים, אם יש להם שקל בכיס, זה לוותר עליו ולשים להם אותם, לתת להם אותם. מגיע להם. בזכותם אנחנו כאן. אני רוצה להגיד לכם, שלא באתי לספר לכם לא על הדעות שלי היום ולא לתחושות שלי. רציתי קצת לשתף אתכם. אבל לפני שאני אתחיל את השיעור, חשוב לי מאוד ההקדמה כאן בצפת. ברוך השם שאני הצפון מאוד קרוב לליבי, תמיד היה.
כל פעם שהייתי רוצה להגיע, להירגע, זה תמיד היה כאן בקברי הצדיקים שנמצאים כאן. ולאחרונה, ברוך השם, אני זוכה להיות כאן יותר. אין מקרה. יום אחד אני נכנס לגנים ושושנים. חנות לרעיתי גן. לבחור משהו לגינה. ושם אני פוגש בחור מתוק, בחור חייכן, בחור נחמד, בחור מלאך על שני רגליים. לא מכיר אותו, מסתבר שהוא לא מכיר אותי. אבל אני אסתכל עליו, מדבר איתו, ואז הוא אומר לי, אני מכיר אותך. ואני, מי שמכיר אותי ביום יום, אני מתלבש ככה שאי אפשר לזהות את מה שאתם רואים עכשיו. הפירות שלי קשורות מתחת לכיפה, ואני מתלבש כמו כל אדם רגיל. ככה חינכו אותי רבותיי, להיות אדם פשוט, לפני להיות הכל, להיות בן אדם. ואז הוא מספר לי על המקרה עם הבן שלו. וזה היה שי אילוז. ככה פגשתי אותו, לפני בערך חודשיים ימים. ואז הוא סיפר לי על ה-11, אמרתי לו שאני מצטער, אני בדרום. ועל ה-12, אמרתי לו, מה שלא יהיה, אני סוגר, אני בא. וככה אני כאן היום. אין מקרה. השם רקם את הערב הזה. אבל אני מספר לכם את זה לא כי אני רוצה לחזק אתכם בכמה הקדוש ברוך הוא רוקם נכון הכל. אלא בכמה הוא חיזק אותי ולא אני אותו כשראיתי אותו. על הסיפור שלו כולם מכירים. שרית שתהיה בריאה שהייתה ככה איתנו, סיפרה לי על המשפחה היקרה, משפחת אילוז. והיא מספרת לי בהתרוממות נפש. היא אומרת לי, אתה לא מבין מי זה אבא הזה. אמרתי לה, תספרי לי. היא אמרה לי, זה זוג הורים מיוחד. היא אומרת לי, אתה יודע, לקחו את הסיפור הזה, לא קל. מי ייקח קל? היא בדיוק גייסה יום לפני את הבן שלה. אומרת לי, אבל מה שמיוחד בהורים האלה, במיוחד אותו שאני שמעתי עליו, היא אומרת, זה שהבן אדם הזה, אחרי המות של הבן שלו, הוא לא רק שלא נרגע, הוא עושה עוד יותר. ואז שאלתי אותו, שי, אפשר שאלה? אמרתי לו, כן. אמר לי, כן. אמרתי לו, מאיפה הכוח הזה? אני מלמד בשיעורים שלי אמונה. אני לפעמים מתבייש לדבר על אמונה, שאני רואה מצבים קשים, שאני לא יודע איך אנשים עומדים בהם. לא יודע אם הייתי עומד בהם אני. לפעמים אני אומר לעצמי, מה הוא? בכנות. אני בא מלמד אמונה, אני עובר על השיעור, אני תוכן את השיעור הזה, אני קורא את עצמי כדי להכין את השיעור הכי יפה שאפשר על אמונה כל פעם מחדש בתוכן אחר, ואני אומר, הלוואי שהשיעור הזה יהיה בתוך הנפש שלי, אני אקיים אותו. ואז אני רואה סיטואציות כאלה של הורים שעדיין מחייכים, ואני אומר, אלה אמונה מהלכת על שתיים. ואתם יודעים, הוא אמר לי משהו שאני לא זוכר, אני לא זוכר שפעם שמעתי את זה, אני לא יודע אם הוא זוכר מה הוא אמר לי, מרוב שהייתה שם התרגשות כזו שפגשנו אחד את השני, לפחות אני התרגשתי. ואז אמר לי משהו שהניע אותי קדימה. וזה בעצם משהו שאני חושב שצריך לקחת את זה לתשומת ליבנו כל אחד שיושב כאן. במיוחד לאלה שיש להם הורים חיים. הוא אמר לי, כשהוא היה כאן, עשינו הכל למען הילדים, למען הילד. עכשיו שהוא לא כאן, זה לא הזמן לעצור. זה הזמן לעשות עוד. זה הכניס בי מין, הוא לימד אותי שיעור לחיים במשפט אחד. אתם יודעים, צפת העיקרים, אני יושב פה מולכם אחרי ימים שעברתי אותם קשים, היום אני ככה ברוך השם טיפה מרגיש יותר טוב. אני רוצה להגיד לכם משהו מהלב שלי. כל מה שאתם רואים כאן היום, ודאי לי שלא הגעתם בשבילי. הגעתם בשביל הבחור המתוק הזה, שהלך ולא יחזור. ממש עוד טיפה הוא יחזור בביאת משיח, בתחיית המתים, זה ודאי לי. אין חייל שלא יקום, הם הראשונים שיקומו. אני רוצה להגיד לכם משהו, לכל מי שיושב ושומע אותי כאן היום, אני רוצה להגיד לכם משהו שאל תשכחו אותו אף פעם. כשאתם תיפטרו מן העולם, כשאתם תלכו מכאן, תזכרו את זה כל החיים. כולם ימשיכו.
כולם אולי יעשו לכמה שניות פאוז ואז ילחצו על פליי. יעבדו חם למרוב שלי. אבל יש זוג אחד שאם אתה הלכת לפניהם, הם ידאגו תמיד ללכת אחריך. מה שאתם רואים כאן היום, מסוגלים לעשות רק הורים, שהילד נשאר בלב שלהם חצוב עד 120. אני אומר את זה כבר עם ודע, בלי לפגוע באף אחד, לא בנשים, לא בגברים. יש זוג אחד, מאור, שלא ממשיך אחרינו, שלא ממשיך בלעדינו, שלא ממשיך כמו שהוא היה לפני שהלכנו. זה אבא ואמא. כולם ממשיכים אחריך. אישה יכולה להמשיך אחרי הבעל. בעל ממשיך אחרי אשתו. ילדים ממשיכים אחרי שהורים הולכים. חברים ממשיכים בכל הקצב, אפילו לא עוצרים. אחים, יש כאלה אפילו לפעמים ששמחים. אבל הורים, הורים בחיים לא ממשיכים את החיים כמו שהיו החיים לפני שהיית והלכת. החיים שלהם משתנים. לפעמים אני רואה ילד שלא מתנהג בכבוד להורים שלו, ואני עומד, ואני בא לי לצרוח עליו חצוף. אתה לא מתבייש. אין זוג בעולם שמוכן להתחלף איתך בצער שלך. אין אף אדם בעולם שמוכן להתחלף איתך בצער שלך. חוץ משני אנשים, אבא ואמא שלך. זה האנשים היחידים בעולם שמוכנים להתחלף בכאב שלך. כך כל אבא ואמא, שלבן שלהם כואב, יש להם תפילה אחת בלב. שים את הכאב עליי, תוציא את הכאב ממנו. תעביר את הכאב לי, קח אותו ממנו. אני מבטיח לכם עם כל אהבה שכולם אוהבים אתכם, וכולם כיף להם איתכם. אין עוד זוג בעולם, אין עוד אנשים בעולם, שמוכנים להתחלף בכאב שלכם. זה רק אבא ואמא. זה הזוג היחיד בעולם, שלא ממשיך אחריך לשום מקום. תיכנס לו כל סוכת אבלים, לא תמצא הבדלים. המדרש אומר, לא רונן שאולו, ולא מציתי הבדל אחד בסוכות האבלים אשר בם הייתי. לא מצאתי הבדל בין סוכה לסוכה. כולם יושבים על הרצפה, כולם עם חולצה קרועה. כולם, כל המנחמים כדרך כל הארץ על כיסא רגיל. תמיד יש איזה דרשן שמדבר דברי תורה. בסוף הדרשה, תמיד תשמע את רבי חנניה בן הקשיא. ואז תראה את האבלים קמים וקוראים קדיש, התגדל והתקדש מרבה. אחרי זה כולם יוצאים מן השמיים, תנוחמו, הולכים. בכל סוכת אבלים תמצא שזה קורה, אתה לא תמצא הבדלים. אבל אומר המדרש, יש הבדל אחד בין סוכות האבלים, אחד יחיד. בסוכת אבלים שבן קובר רבה, הוא בוכה יום, יומיים, בשלישי הוא מפסיק. ברביעי הוא צוחק, בחמישי הוא מחייך, בשישי הוא מחכה לקום בשביעי. בשלושים מנחת רווחה הוא יכול להתגלח, הוא מסתפר, הוא גוזז, הוא מגייץ, הוא מחבס. ואז הוא הולך ונהנה, חוזר לחיות, לראות, לבלות. אולי קצת לא בפרסיה, לא נעים מה יגידו אנשים. אבל הוא חוזר לחיים. בשנה, ברוך השם הוא קם מהשבעה. הוא חוזר פול גז למה שהוא נהנה. אחרי שנתיים, כבר לא רואים אותם עניינים, פחות הזכרות, שלוש-ארבע שנים, נשכחים ההורים. זה בסוכת אבלים שבן קובר אבא. בסוכת אבלים השנייה שאין הבדל, יש הבדל אחד קטן שם. שם אבא קבר את הבן. שם אתה תראה דמעות ביום הראשון והשני, בשלישי וברביעי, גם בשבעה הוא בוכה, בשלושים הוא לא יפסיק. בשנה הוא עדיין יבכה, בשנתיים, שלוש, עשר, הוא תמיד ידאג שתהיה אזכרה ויהיו מניינים, כי הורים לא שוכחים ילדים. הוא מפסיק לבכות רק ביום שהוא נפטר, כמו שאומר המדרש, מעיד אני בחיי, שלא פסקה דימתו של אבא, אשר קבר בנו לפני 70 שנה. ומפה יש מסקנה אחת בתורה הקדושה. אומרת לנו הגמרא, האהבה שאוהבים הורים את הילדים, ילדים לא אוהבים גרם אחד את ההורים. אבא לא שוכח את הבן שלו אף פעם. הוא נושם, הוא אוכל, הוא יושן, והוא חושב על הבן שלו ובוכה. אבל בן שקובר אבא, אחרי שבוע כבר צוחק, מחייך וחי. איך אפשר לא לכבד אותם? איך אפשר לא להעריך אותם?
איך אפשר לזלזל בזוג הזה? זה הזוג היחיד בעולם שלא חי בלעדינו, וחי למעננו. תשאל אבא כמה אתה משקיע את הממון שאתה מרוויח בילדים שלך. אל תשאל, כל מי שאבא יודע. 95% ממה שהבאת שלהם. תשאל ילד כמה שלך הולך לאבא שלך. גם 5% הילדים לא נותנים להורים. כמה כפויי טובה אנחנו. לזוג הכי יקר בעולם, בשמיים, אצל אלוקים. אני נכנס לפעמים לברית מילה. אני בוכה ממה שאני רואה. אני עצוב ממה שאני רואה. אני ישר יוצא. אני לא מעז לשבת שם דקה. שנייה, אני מצטער שהגעתי. בדרך כלל לא מצטער על מצוות שאני עושה. אבל כאלה מצוות אני מצטער שהגעתי אליהן. אין שם שום מצווה להיות בברית כזו. במיוחד שאתה יודע שאבא לא ישב סנדק עד היום. וגם היום לא. בושה וחרפה. היחיד שראוי, היחיד שצריך, היחיד שחייב, היחיד שרצוי, היחיד שזו זכות להושיב אותו סנדק, שזה הקודש קודשים, זה שווה אלוקים לפי הגמרא קידושין, למד א', זה אבא שלי. לא הרב ושום רב בעולם. מישהו לא יהיה קדוש עם בעל שם תואר וצאצא של, הוא לא גרם מאבא שלי. אבא אחד יש בעולם קודש קודשים, שימות למענך מה שלא הרב שלך יעשה ולא חבר שלך. יחיה בשבילך שאף אחד לא יעשה חוץ מאבא שלך. ששמח בשבילך ועצוב איתך. אם אתה צריך חלווה הוא ייתן לך, אתה צריך חלווה הוא ייקח לך, ואם צריך למחור את הבית בשבילך ימחור למענך, את זה אף אחד לא יעשה למענך, גם לא הקודש קודשים שיסב סנדק במקום אבא שלך. ואתה יכול לתת לאבא זה לשבת לבכות ולהצטער. בושה וחרפה לדור הזה, שטמטמו אותו והפכו את הרבנים יותר יקרים מהורים. אין יותר יקר מאבא. אף אחד בעולם לא. אם יש פה מישהו שיכול לצייר את אבא שלו בשביל כל קדוש, או איזה מעונה אחר, דו לכם שהוא תמה, והוא אדם בזוי ושפל. כי יש זוג אחד בעולם שמשתווה לקדוש ברוך הוא. זה אבא ואמא. את זה לא אני כתבתי, את זה גם אף רב פה שיכול לשבת ולהגיד, יגיד לכם שלא כתוב את זה. כתוב 3 שותפים לאדם. זה אבא, אמא והקדוש ברוך הוא. אל תעזו לפגוע בזוג הזה. שלא תעזו בחיים שלכם לפגוע בזוג הזה. זה הזוג הכי יקר שיש בשמיים. זה הזוג הכי יקר שיש אצל הקדוש ברוך הוא. זה הזוג אנשים שאומר הקדוש ברוך הוא, אומר רשב"י הקדוש. אני מעדיף את כבודם מאשר כבודי. כי אנחנו 3, 2 עולים על 1. הלכה יחיד ורבים, הלכה כרבים. תכבדו את שניהם, זה יותר מאשר חיבתם אותי. כי הכבוד שלי שתעשו לשניהם כבוד. זה מה שאומר הקדוש ברוך הוא. תסתכלו על האבא הזה, תסתכלו על האמא השבורה שיושבת כאן. תסתכלו על הזוג הזה. תראו לי עוד בן אדם אחד בחיים שיכול לשבת ככה כמוהם. והחיים שלו לא אותם החיים. כולם המשכנו, כולם ממשיכים. לכולם החיים ממשיכים ועדיין זורמים. חוץ מהזוג הזה, אפשר לצייר אותם? אפשר לפגוע בהם? בחיית, אתה עושה על האש, אשריך. תודה להשם שיש לך מנגל ויש לך כסף להביא בשר. הראשון שאתה צריך להתקשר אליו להזמין תוזה את אבא שלך. אתה יודע למה? כי כשאבא שלך עשה על האש, אתה היית הראשון לאכול מהידיים שלו. אתה מזמין את החבר שלך, אתה מזמין את הידיד שלך, אתה מזמין את האח שלי הזה שלך, שעוד יומיים יפתח עליך, שעוד 3 ימים יצעד מדינה ומלשין עליך. אתה סומך על כולם, מאמין בכולם, אוהב את כולם, חבר סחבק של כולם, תהיה סחבק של אחד. שתמיד היה סחבק אליך, זה אבא שלך. מתי הזמנת את אבא שלך לעלי אש פעם אחרונה? מתי אמרת לו בוא נרד פה למסעדה לרחם עם שמחה ובנה ואני מזמין אותך אבא? אבא איפה אתה נמצא? אבא יש המסעדה טובה, כנש תוכל. מחפש את השם של המסעדה, מחפש את הטלפון של המסעדה, מתקשר, שלום, עכשיו ייכנס פלוני אלמוני. הוא נראה ככה וככה, אני שולח את תמונה בוואטסאפ. קיבלת? יופי. כל השולחן שלו זה אשראי, שמור אותו מתנה. הוא סיים, תגידו שולם. זה ילד. זה ילד שיכול להחזיר טיפה בים השלם שההורים שלנו נתנו לנו. שהוא חושב על אבא שלו. שהוא דואג לאבא שלו. לא מגיע להם? מי דאג להם אם לא אנחנו? מי דואג לזוג הזה? אף אחד. אף אחד לא דואג להם. הם כבר מבוגרים, זקנים. הלבינו שערותם. הזקינו. מי דואג להם? אף אחד. יש עוד סיכוי שאחד ידאג להם.
זה אחד שהם דאגו לו כל החיים, לא תחזיר להם. אתה בא למסעדה אשריך, איזה חמוד אתה עם המלצרים אשריך. משאיר אחלה טיפ אשריך. נותן למלצרית 80, על מה שכתוב לך 390. אתה משאיר 20%, לא 10, כפר עליך, יא לארג'. יא פעמיים אקסטרה. אבל מה עם אותה אמא? היא לא רק מביאה מהמטבח לשולחן, היא גם קונה, היא גם הולכת, היא גם חוזרת, היא גם עולה מדרגות, היא גם מזיעה, גם בשלת, גם טבלנת, גם מזיעה על הסיר, גם מגישה, גם מחזירה, גם שוטפת כלים, וגם דואגת שהלכה טעים. מתי פעם אחרונה הבאת לה טיפ קטן של 100 שקל, איזה מתנה, הכנסת לה שטר של 100 לארנק. אמרת, אמא, כפר עלייך, קחי, זה שובר קנייה, תעשי לך קניות. למה גם שמביא לך כסף את קונה לילדים שלי? קחי חיים שלי, הבאתי לך משהו יפה. אתה נוסע לחול, אתה קונה לכולם מתנות. לכולם אתה מביא, אתה מצ'פר את כולם. לידיד, ידידה, לחבר, לחברה. אבל יש זוג אחד שכל הזמן שהוא נסע הוא חק, רק חשב מה הוא קונה לך שהוא חוזר. הוא אפילו גם לא נסע בלעדיך שהוא נסע. ואתה כבר נסעת בלעדיהם. אתה גם חזרת בלעדיהם. איזה בן כפוי טובה אתה. איפה ההורים שלך במחשבה שלך? למה כולם בלב שלך לפניהם? למה אתה חושב על כולם לפניהם? שים אותם תמיד ראשונים. שים אותם תמיד במשוואה של אלוקים. זה לא אני אמרתי. זה אלוקים ציווה בעצמו. כותב לכל אחד ואחד שיושב כאן, בין חילוני, בין חרדי, בין דתי, בין מאמין, בין פחות מאמין, בין רחוק, הכי רחוק, בין קרוב. הקדוש ברוך הוא אומר, במשוואה שלי אני אחד. שמה ישראל השם אלוקינו? השם אחד. אבל האחד הזה מעיד שיש עוד שניים שהם במשוואה שלי. זה אבא ואמא שלך. זה אבא ואמא שלך. אף פעם אל תחמיצו להם פנים. אל תצערו אותם. יבוא יום חביב, הם לא יהיו כאן. יבוא יום נרצה לחבק אותם, תהיה רק חלקת מצבה. יהיה לנו חלקה קטנה של שיש. לצערי הרמב״ם תמיד צודק, וזה ביותר שכותב הרמב״ם שטבע האדם רע מנעוריו, שיש לו טבע רע שהוא מעריך רק כשהוא מאבד. הוא קודם כל מאבד מה שנתנו לו, אחרי שהוא איבד הוא מתחיל להעריך את מה שהיה לו. ומהכל תזכרו, אם תהיה לכם אי פעם אבדה שמאוד תצטערו עליה, זה זוג הורים שלא הערכתם אותם שהם היו חיים. איך המדרש אומר? היה יושב יחידי על כיסו, היה אדם ישב לבד על כיסא, ושולחנו לו, שולחן שלו מולו, ועם ימים, שולחן ערוך לו ומלא. עם הימים, אומר המדרש, התמלא השולחן שלו, נהיה לו הכל בן פורת יוסף, וכיסו הפך לספסל. אנשים באו, שמו עוד כיסא, התיישבו לידו, עוד כיסא, התיישבו לידו, עוד כיסא, התיישבו לידו. וכיסו כבר לא יחיד, הפך להיות ספסל. ושולחנו ארוך והתווספו לו חבריו, והספסל הפך להיות ארוך לו. אומר המדרש, ממזרח עד מערב היה הספסל. ואז שולחנו ארוך לו, היה לו הכל על השולחן, וכולם סביבו. אומר המדרש, גם ספסל ממולו התווסף לו. כל כך הרבה אנשים הוא הוסיף עוד ספסל. וככה היו חייו. שולחנו ארוך לו, וכולם סביבו על ספסלים ארוכים לו. אומר המדרש, ויום אחד קם, וגילה שנפלו נכסיו, ירדו נכסיו. יעני פשט רגל. וכששמעו חבריו על ספסלו, חזרו לשבת על כיסו, יחיד בספסלו. זה כבר לא היה כיסא יחיד. הוא ישב לבד על ספסל ארוך. היה ריק, שיוש. אף אחד לא היה בספסל הזה. למה השולחן היה ריק? הוא נפל מנכסיו. אומר המדרש, וכך עברו להם הימים. ולפתע, בשורה טובה קיבל אותו איש. וחזור שולחנו להיות מלא. הוא חזר
השתבח שמו לעד. ואז חזרו כולם לשבת. ואומר המדרש, חתך את ספסלו והחזירו להיות כיסא בודד. הוא חתך את הספסל, הוא החזיר לכיסא בודד, ושאלו, איפה הספסל הארוך רבנו? צדיק, אח שלי, איפה הספסל שלנו? אמר, בימיי גיליתי, כשהיה לי כולכם אהבתם אותי והייתם חברים שלי, כשלא היה לי גיליתי מי היה איתי, אף אחד. השארתם אותי לבד, חוץ משניים שלא עזבו אותי, זה היו אבא ואמא שלי. כשלאדם יש כולם סביבו, כשלאדם אין כולם עוזבים אותו, אבל יש שניים, כשאין לך לא עוזבים אותך, כשרק לך ממלאים לך, כשעצוב לך משמחים אותך, כשהשולחן שלך רק מאוכל, הם מאכילים אותך עדיין. זה אבא ואמא, הם אף פעם לא עוזבים. אומרת התורה הקדושה, אשרי, אומר רבי יוחנן, אשרי מי שלא חמאן. אומרת הגמרא, רבי יוחנן אמר, איזה כיף שאני יתום, איזה כיף שגדלתי ואין לי אבא ואמא, איזה כיף זה, אין לי הורים. אמרו, תגיד לי, אתה משוגע? כמה רחמים יש על יתומים? כמה קשה לראות אנשים נכנסים לחופה בלי אבא ואמא? איך אתה אומר אשרי שאני יתום? אומר אשרי מי שלא חמאן, איזה כיף שאין לי אבא ואמא. אמרו לו, רבנו, איך אתה אומר את זה? לא יפה. יש אנשים, הייתי בחופה, ליוויתי אותם לחופה בלי אבא, בלי אמא. דמעות. אני פעם בשבועיים, פעם בשלוש מלווה איזה חתן יתום לחופה, מלווה זוג. עכשיו, ליד נהריה, לפני נהריה, באיזה אולם אירועים, בחורצ'יק נכנס לחופה בלי אבא, איכשהו שבר את הכוס, הוא לא הפסיק לבכות. חיבקתי אותו, נשקתי אותו. הוא העלה את התמונה הזאת לאיזה סטורי או משהו. כל כך התלהב, כל כך שמח שבאתי, כל כך שמחתי שאני באתי. אתם יודעים מה זה? ילד נכנס לבר מצווה בלי אבא. הייתי בתל אביב לא מזמן, רבנו שי, תקשיב אהוב שלי, לא מזמן, לפני כמה שנים, לא אשכח את היום הזה, בחיים שלי אשכח את זה. נכנסתי לסוכת אבלים בלילינבוים, בתל אביב. אני נכנס לסוכת אבלים, אני רואה ילדים יושבים על הרצפה, וכיסאות, כיסא על כיסא על כיסא על כיסא על כיסא של כתר, ילד יושב, ילד קטן יושב שם למעלה, על הכיסא, ככה משחק בטלפון. ומסתבר שאבא שלהם שם נפטר. צעיר, הלך מהמחלה הארורה. נכנסתי, דרשתי דרשה, באתי, ישבתי ליד הילדים, בא אליי הקטנצ'יק הזה, אמר לי, הרב, אתה יכול לדבר עם אלוהים? אמרתי לו, חיים שלי, מה? אומר, אתה יכול לבקש ממנו שיחזיר את אבא? אתה יודע מה קרה לי? אומר לי, תבקש שיחזיר את אבא, עוד מעט יש לי בר מצווה. אני רוצה שאבא שלי יהיה איתי בבר מצווה, אני רוצה שהוא יגיד לי שאני שרתי יפה. כי אח שלי הוא מה זית לב שהוא שר, אני גם רוצה לשיר יפה. אתה יודע מה קרה לי? אני יודע שהוא יהיה לו אבא. אני יודע שהוא ייכנס לבר מצווה, הוא יעלה לתורה, ואין שם אבא שיחייך ויגיד לו אשריך בן יום שלי, איזה קול יש לך. ורבי יוחנן אומר, אשרי מי שלא איזה כיף שאני יתום. אומר את הגמרא, איך אתה יכול להגיד שזה כיף? תסביר לי איך אתה יכול להגיד שזה כיף. אומר, בטח שזה כיף. זה כיף רק מסיבה אחת. כי בחיים שלי אני לא יכול לפגוע בזוג הכי יקר בעולם. כי אם אני אפגע בהם, אני לא אזכה להיות רבי יוחנן. כי מי שפוגע בהורים שלו לא יכול להיות גדול בישראל. עברנו שני חגים, פורים ופסח. בפורים גאלה אותנו אסתר מראיסי, מאמן, ובפסח גאל אותנו משה מפרו. שניהם גאלו אותנו. גאלו אותנו אסתר ומשה, אומר החתם סופר. לא מצאתי קשר בין אסתר למשה. אין קשר. חוץ מקשר אחד, שגאלו את ישראל. אומר, ולמה גאלו את ישראל? רק מסיבה אחת. כי אסתר בלילה שאימא שלה נכנסה להיריון עליה, אבא שלה הלך לישון באותו לילה, בבוקר לא התעורר. כשאסתר נולדה בחדר לידה, שאימא שלה צורחת ויולדת אותה, בלידה נפטרה אימא שלה. אסתר נולדה יתומה. מרדכי לוקח, מגדל אותה, תראו את המגילה, אתם יודעים את זה.
משה, אתם יודעים, כשפרעה ציווה כל הבן, הילוד, היהור, התשליחו, מה הוא ציווה? להשליך את הילדים למים. מה עשו המשפחה של משה? שמו אותו בטבע, שלחו אותו ליהור. את הסיפור הזה שבתי המשה אותו, לוקחת אותו, כולכם יודעים. אבל מה אתם מבינים מכאן? שמשה גדל עם אבא ואמא? לא, הוא גדל אצל פרעה. אומר החתם סופר, זכו אסתר ומשה לגאול את ישראל בזכות מצווה אחת שלא עברו עליה, והיא יקרה ומעלתה גדולה מכל המעלות שיש בתורה, שלא פגמו בכיבוד הורים. אם לאסתר הייתה אמא או אבא, הייתה פעם אחת עושה חוסר כיבוד הורים. או משה היה אומר לאמרם, אבא שלו, לא רוצה, משה תביא לי מים. כך לא היה גואל את ישראל. גאולת ישראל תלויה במצווה אחת, אומרת התורה, במצוות כיבוד אב ואם, שאין מצווה יקרה ממנה, ואין זכות גדולה למי ששומרה, ומפלתה של מי שנופל בה כאובה, כואבת, ואין גדולה ממנה, שנופל לשאול תחתיות על זה שלא מכבד את תורה. אומר הקדוש ברוך הוא, מכל המצוות היקרות לי וחשובות לי, אין מצווה יותר יקרה לי בעולם. זה אבא ואמא שלך, תשווה אותם אליי. כשאתה רואה אותם, תראה אותי. הלוואי, הלוואי, צפת, הלוואי, אני צועק את זה מדם ליבי. הלוואי היו מלמדים את זה בכל בית ספר במדינה הזו. הלוואי היו מלמדים את זה בכל מקום, בכל פקולטה, בכל אוניברסיטה. מה זה אבא ואמא? היום ילדים לומדים הכל בבתי ספר. הכל הם לומדים. הכל מלמדים אותם. רק לא כיבוד הורים. הכל מלמדים אותם. כימיה, ביולוגיה, מתמטיקה, אלגברה, אומנות, חינוך מיני, חינוך חד מיני. הכל מלמדים אותם. הכל כשר. אבל מה זה אבא ואמא שווה אלוקים? אין להם שיעור אחד כזה. לא ביום, לא בשבוע, לא בחודש, לא בשנה, לא ב-12 שנות לימוד. לא מלמדים אותם שאבא ואמא שווה אלוקים. ואחר כך ההורים באלם, איך הילדים מתנהגים, איך לא מכבדים? כי לא לימדת אותם שאבא ואמא שווה אלוקים. שיעור אחד, שי, במדינת ישראל שכולנו אוהבים, אין שיעור אחד מה זה אבא ואמא. מה זה ערך, הורים? מה זה ערך של נשק להם את הידיים והרגליים? אומרים חכמנו הקדושים, התיאורים רבותינו העיקרים, לאורך דורות אומרים, כשם שאדם חביבים עליו התפילין שלו, ומנשקם בידו ובראשם, והיו לטפות בין עיניך, וכשרתם אותם לדרך, אתה מנשק אותם? כן, איזה יופי שאתה מנשק אשריך, אל תשכח, אתה מנשק דבר שהקדוש ברוך הוא אוהב ביותר, אבל זה דומם, ואתה מנשק. אומרים רבותינו, התפילין של יד הולכות ללב, הלב אדום, אדום זה הכדורית האדומה ששייכת לאמא. אמא זה אדום. אומר הרמב״ם, כל החלקים האדומים שבאדם שייכים באים מהאמא. אדם שמניח תפילין על הראש, מניח כנגד המוח. המוח הוא לבן, כל החלקים הלבנים באדם, החלקים הלבנים שייכים לאבא, עצמות, זר, המוח, זה של האבא. אומרים חכמנו, כשם שאדם מנשק זוג תפילין שהם כנגד אבא ואמא, אשריו שמנשק. אבל מה עם ידיהם וראשם של הוריך, שקדושים הם מכל הקדושה שאתה מנשק בעולם? אתה מנשק את התפילים, דומם, קוביה. מה עם הידיים האלה? הידיים שהרימו אותך. הידיים שכל החיים ליטפו אותך. הידיים שחיסו אותך. הידיים שבישטו לך. הידיים שקלחו אותך. הידיים שנפלת הרימו אותך. הידיים שאם מישהו פעם היה מתעסק איתך היה אוכל סתירה, בצדק, כי אתה הבן שלהם. מה עם הידיים האלה? לא מגיע להם נשיקות? לא מגיע להם נשיקה ביד, לא מגיע להם שתוכל להם את הידיים מהאהבה, שתאכיל אותם. אומרים חכמנו מוסר, אשרי מי שמנשק זוג תפילין. אבל אוי למי שמפספס זוג ידיים של הורים. צפת אהובים שלי. אני לא מבקש הרבה. הבטחתי לעצמי תמיד שאני פעם בשבוע לפחות אדבר על הנושא היקר הזה שנקרא אבא ואמא. הזוג הזה, הזוג הכי יקר בעולם שמשתווה לקדוש ברוך הוא. ואני שמח שזכיתי לעשות את זה כאן היום מולכם. אני מבקש ממכם, בכל לשון של בקשה, אני מבקש ממכם מתוך אהבה,
מאוד גדולה. אנא מכל אחד ואחד כאן שיושב כאן, שומע אותי, שמע אותי, ומקווה שהקשיב לי. הזוג הזה, זה לא עוד זוג אנשים רגילים, או זוג אנשים בעולם הזה. זה הזוג הכי יקר שיש לנו. תזכרו את זה. תזכרו את זה. אני רוצה משיעורי תורה. באות אליי נשים בוכות. מה הן לא עוברות? אני בוכה איתן. אני אומר לה, אין לך מישהו שם שיכול לחבק, לחזק? אומר לי, לא, הרב, יש. למזלי יש. תמיד אני מגלה שזה אבא. כמה באות ואומרות לי, אבא שלי הציל אותי. אבא שלי זה שהוציא אותי מהתופת שהייתי בה. כמה כיף לילדה שיש לה אבא. כי לכל אישה שיושבת כאן, לכל בחורה שנמצאת כאן, יש גבר אחד בעולם שלא יבגוד בך. יש גבר אחד בעולם יחיד שלא יסתכל ימינה ושמאלה חוץ ממך. יש גבר אחד שבחיים לא יפגע בך. יש גבר אחד בחיים שלא ירמוס אותך. יש גבר אחד שלא ישפיל ויבייש אותך. זה אבא שלך. זה הגבר היחיד בעולם שיש לו כבוד לאישה הזו. הילדה שלו. אני אומר את זה גם לכם. ברוך השם, זכיתי, יש לי אשת חיל. מאמין שגם לכם. אבל תמיד שימו את זה בראש. גם נשים שיש לכם בנים, תמיד תלמדו אותם לתת כבוד לאישה, להרים את האישה, להתייחס לאישה, לעשות רק טוב לאישה, אבל אף פעם לא לשכוח שיש רק אישה אחת שלא טובעת מזונות ולא בוגדת, ואם אתה יוצא אלום קרב מעזה, זאת האישה היחידה שתסחוב אותך עד 120 שלך. ואם אתה חלילה מכוער, היא תגיד שאתה יפה. ואם אתה טיפש, זאת האישה היחידה שתגיד שאתה חכם. ואם אתה נרקומן, היא תגיד שאתה צדיק. זאת אימא שלך. אל תשכחו את זה. צפת האהובים והיקרים שלי. יכול להיות שהדברים שאמרתי כאן היו פחות נעימים. קצת אולי קשים. אולי גם מישהו נפגע, ואני באמת מהלב, אם מישהו נפגע, אני מקווה שפגעתי בול. זו הייתה המטרה. רגע לפני שאני מסיים. רגע אחרי ש... אני מקווה שהעברתי פה נקודה מאוד חשובה על זוג חשוב ביותר בחיים, אבא ואמא. אני רוצה להגיד לכם ולסיים בדבר שאנחנו אמורים לצאת איתו וללמוד ממנו, למרות הסיטואציה הקשה שאנחנו יושבים כאן ביחד. אני רוצה להגיד לכם משהו, במיוחד לזוג הורים שעליהם דיברתי, לשי ולאשתו היקרה. לשי האהוב והמתוק, שכולם כאן נמצאים בשביל הבן שלך, יותר נכון, בגלל הבן שלך, בשביל אשתך ובשבילך. ודאי לי לא מענווה פסולה, ודאי לי שאני לא הסיבה שכולם כאן. ואני רוצה להגיד לך, עם כל הכאב, וודאי לי שיש כאב, וודאי לי שהכאב הזה לא עוזב, אבל עם כל זה, אני מבקש ממכם להמשיך להיות בשמחה. ואני קורא לכם מדרש שרציתי לסיים בו, והלוואי שאצליח להעביר את המסר הזה לתוך הלב הטהור והיקר שלכם, במיוחד הזוג הורים הזה. ואומר המדרש, כשעוזב בן טרם זמנו ונשארים פה הוריו עלי האדמה, כשעוזב פה הבן צעיר ונשארים ההורים שלו פה עדיין חיים, ידעו אותם הורים שאין שמחה לנפטר, לבן, גדול יותר משהוריו יהיו שמחים. אין שמחה בעולם לבן
כל מה שלא תעשה, תראו כמה דוכני תפילין, תראו כמה מצוות, כמה זיכוי הרבים. הכל טוב חיים של ישי, הכל טוב אהוב שלי. אם אתה רוצה באמת שמח את האלה שלך, יותר מכל השיעור שלי, יותר ממני, יותר מהמצלמות פה, יותר מהדוכנים היפים והתפילין המהודרות שהבאת, ודאי לי א' א' הבאת, ודאי לי מהרבנים שהכי טובים שיש פה באזור, הבאת את הדבסט, אין לי ספק. אבל רוצה את הדבסט לבן שלך? אומר המדרש שיהיו שמחים בליבם. כשאתה תהיה שמח, הבן שלך יהיה שמח. אם אתה תלך אחרי השיעור הזה, אחרי הערב הזה, ותנסה בכל הכוח להיות תמיד שמח, דע לך יותר מכל דוכן, הבן שלך יהיה שמח. אומר הקדוש ברוך הוא, אמר דוד המלך עליו השלום, אומר שפתי, אומר אתה רוצה לשמח את הבן שלך, אתה רוצה לשמח את האדם שאיבדת, אומר כדי לא לאבדו שוב, תמיד שים שמחה בלב שלך. אומרת הגמרא, מותר לאדם לבכות 3 ימים שנפטר לו מישהו. 3 ימים לבכי. 7 ימים של שיבה. ו-30 אנחנו עושים את ההזכרה. שנה מסתיימת האבלות. 3 ימים של בכי מותר. מותר לכאוב. מותר שכואב. זה בסדר שכואב. אבל אסור להיות עצוב. צריך לחזור להיות שמח. כי להמשיך לבכות עושה צער לנפטר. קשה, קשה, קשה לקיים את זה. קל להגיד את זה, אני יודע. איך אמר הרב בובליל? לפחות תנסה. אני רק מנסה. הבית שמואל מסוכות שוב אומר, כתוב ליבי ובשרי ירננו. שאתה תשמח את הלב שלך בדברים משמחים. ושהבשר שלך יתחיל להיות שמח, אתה תוכל להיות שמח בחיים. תעשו הכל להיות בשמחה. תעשו הכל לא להסתכל אחורה. תעשו הכל תמיד להסתכל קדימה. האחורה מביא דמעות. כל פעם שאשתך או אתה נזכרים במשהו שגורם לצער, תעיפו את זה מהמוח. המדרש אומר, למדנו את זה מילות. כשבא המלאך אמר להם, תביטו קדימה, צאו קדימה, לכו מסדום. רק אל תביטו אחוריכם. אומר המדרש על התורה. אומר, וכולם מסתכלים עם עיניהם קדימה. הקדוש ברוך הוא נתן עיניים קדימה, לא אחורה. גם כשאתה הולך קדימה ורוצה להסתובב עם הראש, אתה לא יכול, רק 180. היהודי היחיד בעולם כפרה עליו, הצדיק שיש לו 4 עיניים, זה אייל גולן. חוץ מזה לכולם יש פה רק 2 עיניים קדימה. היחיד שרואה אחורה זה אייל כפרה עליו. אומר המדרש, לפתע אחת העזה והביטה אחורה. מה היה בסדום? מה הוא כפרה לך? סדום והמורה. מה אתה נזכר במה שעושה צער להשם? עושה צער לבני אדם? המקום שהקדוש ברוך הוא עכשיו מחריב באש מן השמיים? אומר את הגמרא, אומר המדרש, הסתכלה אשת לוט אחוריה והפכה לנציב מלך. שואלים רבותינו, הביאור מתוק מדבש מביא, רבי דניאל פריש, מביא על הזוהר הקדוש, למה מלך? תהפוך אותה לבול עץ, לעץ זית, תכשיט, משהו. תהפוך אותה למסגן של תדירן, משהו. אני יודע מה, תהפוך אותה, אני יודע מה, לא יודע מה אתה, לכיסא של כתר. לרמקול של GBL. מה אתה הופך אותה למלך? לסוכר. אומר, דע לך, כל מי שמסתכל אחורה, הופך להיות נציב מלך. מה זה נציב מלך? זה הדמעות של האדם, הדמעות מלוכות. כשאדם מסתכל אחורה, הוא לא יפסיק לבכות. לכו קדימה. תסתכלו קדימה. לכו רק קדימה. וכמה שאתה יכול יותר, שי, לשמוח, לשיר, לשמוע שירים. תביא אשתך, המשפחה, לשמוח. אתה יודע למה? כי שמחה מעבירה את כל המומים שיש בעולם. תזכור את זה. שמחה, אם אתה נכנס לטרנס של שמחה, כל המומים, כל הכאב עובר. אתה יודע ממי לומדים? מהמום הכי גדול בעולם. מה המום שיש לאדם הכי גדול בעולם? מה המום? אני אתן לך רמז, במילה מום אתה תמצא את המילה. במילה אחת, איזה מום? עוד רמז, משה רבנו על את המום הזה. גמגום. גמגום זה מום. שלא תדעו,
יש היום אנשים גם גמגמים להוציא משפט אחד, לוקח להם חצי שעה. אומר המדרש, ואיך לא מצינו בכל התורה את משה מגמגם? שהרי כתוב, כבד פה וכבד לשון. כי ידענו שמשה רבנו כתוב עליו, ואז ישיר משה את השירה הזאת. משה היה לא מדבר, היה שר. וכשאדם שר, למרות שהוא מגמגם, אין גמגום. מפה אומר המדרש, כשאדם שר ומשורר ונמצא בתוך השמחה, אפילו מום של גמגום שיש בו, אין בו. למה השמחה מעבירה את כל המומים? יניב בן משיח שר, שהוא שר, חלק. שמע אותו מדבר, מגמגם. יהודה פוליקר שר, שר. שמע אותו מדבר, מגמגם. אומר הקדוש ברוך הוא, תתחיל לשיר. תתחיל לשמוח, גם המום שנתתי לך יעבור. כי כל המומים עוברים שיש שמחה לאדם בחיים. לכן קהל קדוש, כל העמים תיקו כף, הריעו לאלוקים בכל רינה. אומר הקדוש ברוך הוא, תתחילו לשמוח, תתחילו להיות בשמחה. והשמחה תחייך, העולם לפניך. השמחה תחיה אותך, ואז אתה תראה את העולם לפניך. אומרים רבותינו, אל תקרי השמחה לפניך. אלא העולם לפניך בזכות שהשמחה תחייך. השמחה לפניך. העולם, אומר, השמחה תחיה אותך. מתי שתראה את העולם לפניך? אתה רוצה את העולם לפניך? לא רוצה ליפול אחורה? תתחיל לשמוח, אתה תראה את העולם מקדימה. לכן אני מבקש מהזוג הורים שיושב כאן. אנא ממכם, תתחזקו בעניין של השמחה יותר. תתחזקו עוד יותר בעניין של השמחה. שירו לאדוני שיר חדש, שירו לו, זמרו לו. הללו בתוף ומחול, אז ירננו הצייר. כל הבריאה תשיר לקדוש ברוך הוא ויהיה פה שמחה. אני מבקש מכל אחד, רגע לפני שאני יוצא והולך, רגע לפני שאני מסיים את השיעור. אנחנו בתקופה כזו עצובה. אנחנו בתקופה כזו קרובה. אנחנו בתקופה כזו לא פשוטה. אנחנו בתקופה שעוד רגע והימים שאנחנו כרגע עוברים יהיו ממתקים לעומת מה שאנחנו הולכים לחוות כאן, במיוחד בצפון המדינה. אנחנו עדיין בתקופה, איך אומרים, ממתקים. יש פה אנשים שכבר 8 חודשים ישנים במחנות, בחדרים, 12 מטר מרובעים. אבל לעומת מה שהולך להיות, זה עדיין מתוק מדבש. אנא ממכם, בבקשה ממכם, תשמחו אחד את השני. תעשו שמח אחד את השני. לא חרבו הבתים, אלא בגלל שלא עשו כבוד ונהגו כבוד זה בזה. היו מצערים אחד את השני. 24,000 תלמידי חכמים לא עשו כבוד. אתה יודע מה זה שלא מכבדים אותך חביב? מצערים אותך. כשאתה משפיל בן אדם אתה מצער אותו, כשאתה לא מכבד אותו אתה מצער אותו. ועל צער באים כל המכות של ישראל. תראו מה זה, היינו מאוחדים. כל פעם שהיינו מאוחדים יש ניסים. היינו מאוחדים ב-14 לרביעי שאיראן תקפה. כולנו בבית ישבנו, כולנו ביחד ישבנו, כולנו קראנו תהילים. אפילו הצדיקה הזאת, עדן בן זקן, הייתה בעריסה של הבת שלה, וצילמה אותה עם הקטנה בעריסה, וספר תהילים פתוח לפניה. כולם היינו בתוך התהילים. כולם היינו בתוך התפילה. 500 וטילים ששוגרו, כולל כתבמים, מלאטים, שבתתים, שבם, לא יודע, כל השמות של החרטטים, כל מה ששוגר לכאן, לא פגע באף יהודי, לא בנפש ולא בגוף. ילדה אחת בת 7 כן נפגעה, הייתה מרעת. 3 הרוגים כן היו מרסיסים בירדן. כן. היינו מאוחדים. שבוע שעבר הודיעו שיהודי הולכים לתלות אותו באיראן. כן? ממש כמו במגילה. הולכים לתלות יהודי באיראן. אני לא מכיר קבוצת וואטסאפ שלא שלחו, תתפללו, פלוני, בן פלוני, יהודי, ירא שמיים, הולכים לתלות. כולם התפללנו על יהודי שלא מכירים. מי ציווה לתלות אותו? עתליין ראיסי. והקדוש ברוך הוא העלה אותו על מסוק, והשאיר אותו תלוי באוויר. וכשהוא נחת בן פורת יוסף,
איזה נחיתה הייתה לו! השתבח שם הולד! מצאו את הבת שלו מכסף טהור או זהב שחור, בן דורן יוסף! ואתם יודעים מה? שתפתחו את המגילה, עשרת בני המן, אחד מהשמות זה ראיסי! כן, כן. הקדוש ברוך הוא אומר, רק תתאחדו ותהיו ביחד, תראו איך אני תולה אותם, באוויר! ולא רק את ראיסי, ראיסאי, ראיס... הראיס. גם את שר החוץ ושר הפנים ושרת הזה, ואני אדאג, אני אדאג. רק תהיו ביחד. רק תהיו ביחד. רק תכבדו אחד את השני. רק תעשו כבוד אחד לשני. רק תשמחו אחד את השני. כל פעם שאתה משמח יהודי אחר, דע לך, הקדוש ברוך הוא מציל יהודי אחר בעולם. אומרת הגמרא בפסחים. תציל יהודי אחר השם יציל אותו. אבל תתחילו לעשות טוב אחד לשני. תתחילו לשמח אחד את השני. וכל המביא שמחה לחברו, הקדוש ברוך הוא מביא שמחה לעולם. זה מה שאני רוצה אחרי השיעור שני. שההורים שלנו יהיו הכי חשובים לנו. שנכבד אותם ונאהב אותם ונדאג להם. אף פעם לא נשכח אותם. ושנהיה בשמחה ונתחיל לשמח את עצמנו. ולא פחות מזה, נשמח את סביבתנו, את חברנו ואת עמנו. ובכך נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו. אמן ואמן. קהל קדוש ויקר, קהל אהוב. אני מקווה שאחרי השיעור הזה שלי פה, ניקח את הדברים שעליהם דיברנו בשתי ידיים, ונקיים אותם. ונהיה שמחים ונשמח אחד את השני. ונעשה שמחה אחד לשני בחיים, כל החיים. במיוחד להורים. לזוג הזה, שלא נהיה מאלה שאותם שוכחים. אני מודה לשי אילוז המתוק ולרעייתו היקרה שהביאה אותי לכאן היום. אני מודה לקדוש ברוך הוא שעשה את המקרה הזה, אותיות מקרה זה השם רקם, שרקם את הקשר המתוק הזה בינינו. אני הגעתי לכאן באהבת חינם. אני הגעתי לכאן באהבה גדולה. וככה אני אלך. באהבת חינם ואהבה גדולה. אבל עם בקשה אחת. אל תפסיק לחייך. כי אם יש דבר שאמרת לי עוד דבר, זה שאחד הדברים שהבן שלך תמיד היה אומר, שתחייך. גם כשאתה קם תחייך, החיוך יעשה לך שמח. אז שי, תחייך, ושתמיד תהיה שמח. ברוך אתה אדוני אלוהים ומלך העולם שהכל נהיה בדברו. קהל קדוש צפת, רגע לפני שיוצאים. רגע לפני שהולכים. אני רואה פה אנשים שיזמינו אותי לשיעורים בצפת, וכמה כיף לפגוש אתכם. בכלל כמה כיף לפגוש אתכם. אהובים שלי, צפת וכל מי שנמצא כאן בשיעור הזה, שני דברים אני מבקש ממכם, יש לי הרבה שיעורים בצפון. יש לי המון שיעורים בצפון, בעזרת השם עוד מעט גם בדרום לבנון, אחרי שנכבוש אותם. אני יודע מה, אמר קו אדום, אני יודע מה, לך תדע. קהל קדוש, מי שרוצה לדעת מתי אני נמצא בצפון, דרך אגב, אני שבוע הבא בשיעור באזור שלכם, מי שרוצה לדעת מתי אני נמצא בעיר שהוא גר בה, אני אתן לכם טלפון, תכניסו לזיכרון המכשיר, שלחו הודעה, צרפו אותי שם ועיר, יצרפו אתכם. אני נותן לכם עכשיו מספר טלפון, מי שישמור את זה בזיכרון, באנשי קשר, וישלח הודעה, צרפו אותי, צמד מילים צרפו אותי, את השם שלכם, ועיר, במהלך, העיר הזאת תיקלט במערכת, וברדיוס של 10 קילומטר, אנחנו נשלח לכם הודעה שנהיה סביב העיר שלכם. אז מי שרוצה להיות מעודכן, 050-63-222-63, אני חוזר, 050-63-222-222-63. דבר שני, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה לבית, לבית כנסת, לכל מקום, בכל יום ושעה, המספר להזמנת שיעורים, 052-977-1033. אני חוזר, 052-977-1033. אני מודה למשפחת אילוז, אני מודה לאנשים המתוקים שהיו כאן, אני מודה לחברים היקרים שלי,
אני מודה למאור צ'וק, לחווי וזולאי, ולעוד אנשים שאולי לא זיהיתי. אני מודה לכל מי שהיה כאן. יש פה ספר מקודש שיחולק בחיני חינם באהבה גדולה של הרבנית היקרה, שבאמת באמת הספרים של הרבנית זיידנר, שיש פה ספרים על צניעות לנשים, מי שרוצה לקחת לאשתו, או נשים לעצמם, מוזמנים באהבת חינם לקחת ספר בתרומה גדולה לעילוי נשמתו של שי, של אורי יצחק, הבן של שי. אז מי שרוצה, באהבה גדולה. קהל קדוש צפת, אני אוהב אתכם. ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה. אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.